‫אני עורר ביפן כ-35 שנה, ואחד מהתחביבים שלי הוא איסוף מחקר וכתיבת ספרים ‫בנושאי היסטוריה יפנית ועתיקות יפניות. האוסף המוכר ביותר שלי בעולם הוא אוסף השונגה, אומנות יפנית אירוטית עתיקה. במסגרת החיפושים, אחרי פריטים נדירים שחשובים לאוסף, אני בכל שנה צופה בלפחות עשרת אלפים. דברים שונים, מגילות, ציורים, דברים כתובים, ספרים עתיקים וכן הלאה. מדי פעם, במסגרת החיפושים, אני מוצא דברים מאוד מעניינים, מוזרים, דברים שמראים קשר ליהדות, לישראל, וכידוע יש טענה מאוד רחבה שישנם קווים מקבילים בין התרבויות. שייתכן והגיעו לפה שני שבטים והשפיעו מאוד על התרבות היפנית, ויש לכך הרבה מאוד הוכחות, אני מאמין בזה. הפעם קרה דבר מאוד מאוד מעניין. אני מצאתי ספר, הוא רק בין 110 שנים, אבל הוא העתק לספר בין 300 שנה, שהיה במצב מאוד גרוע. ועשו לו הוצאה מחודשת לפני כ כמאה ועשר שנים. גם הספר המחודש הזה נעשה בגלופות עץ. מה שמאוד מעניין פה, זה שאנחנו רואים אדם שלובש קימונו, והקימונו עם דוגמת מגיני דוד. עכשיו, מניסיון בנושא, אני יודע שבדרך כלל האומנים היפניים... עשו כל מאמץ להתעלם מהדוגמה שמופיעה על הבגד, ולהראות את הבגד עם הקמטים שלו בצורה שהדוגמה בעצם נראית טבעית, כפי שאנחנו לובשים בגדים, והדוגמה בעצם לא ישרה. פה האומן התאמץ לעשות ההפך, ‫הוא הדגיש את מגיני הדוד. מיד רכשתי את זה, זה מאוד עניין אותי, ואז גיליתי... שכתוב פה שמו של האדם. וזה מה שהפך את זה למעניין יותר. הוא דמות מאוד מאוד מפורסמת מההיסטוריה היפנית, שמו אבא נו סיימי, והאדם חי משנת 921 עד 1005, מהמאה העשירית לתחילת המאה ה-11. ‫האדם... הגיע לגיל 84, וזה גיל מופלג. באותה תקופה, הגיל הממוצע היה בין 40 ל-45, אורך החיים. נאמר עליו שהוא כמעט ולא חלה בימי חייו, היה אדם מאוד בריא. הוא שימש בתקופת הייאן בהייאן, שאותה אנחנו מכירים היום כקיוטו, כיועץ של המשפחה הקיסרית, כרופא, כאסטרולוג וכן הלאה. הבן אדם התמחה בכול, ובהיסטוריה היפנית עד ימינו הוא נחשב לכמו מרלין באנגליה ‫למחשף הלאומי. המשכתי לחקור בעניינו והמשכתי לגלות דברים מעניינים. החותם האישי שלו... היה כוכב מחומש. כוכב מחומש היה סמלו, או החותם של שלמה המלך נטען, עדיין לא התגלו הוכחות לכך. הטענה קיימת, השם קיים, ואני מעריך מניסיון שיום אחד בחפירות ארכיאולוגיות בארץ נמצא משהו, כפי שהיו הרבה חוקרים... חוקרי מקרא בארץ שטענו שהמקרא נכתב בתקופה הרבה יותר מאוחרת, אבל אחרי מציאת הכתובת באיבל וכתובות נוספות בירושלים בשנים האחרונות, אנחנו יודעים שההיסטוריה וסיפורים היסטוריים שלנו מתעמתים במשך השנים, ‫וייתכן ונמצא קשר. מעניין הוא גם שבתקופת שלמה המלך, אנשי עסקים יהודיים הגיעו עד מרוקו, ‫ובמרוקו הדגל הלאומי ‫הוא עם כוכב שלמה, ‫והם קוראים לזה חיבור ‫בין האל למלך. ‫כמו כן, זה גם מופיע ‫על הדגל של אתיופיה, ‫ואנחנו כולם זוכרים, ‫שוב, תקופת שמולמה, ‫הקשר שלו עם המלכה שווה, ‫הבן המשותף שלהם, ‫וזה שוב מרמז לקשר לשלמה. גם שם הם קוראים לזה כוכב שלמה באתיופיה. ועם אתיופיה בכלל, אנחנו יודעים שיש היסטוריה מפוארת של יהדות באתיופיה, אה, היום אה, ברובה נוצרית, והסברה הרווחת ביותר, שאם ארון הקודש שלנו שרד, הוא למעשה נמצא באתיופיה. כאשר אבנו סיימי נפטר, מיד הקיסר לזכרו, במקום שבו היה ביתו, הקים שריין מקדש שינטו יפני. דת השינטו מראה הרבה מאוד סממנים יהודיים, וסמלו של המקדש של השריין שינטו הוא הכוכב המחומש. כמו כן, יש בחצר המקדש, ‫באר מים, ששימשה את אבן אוסיימי, וגם הבאר מסומנת בסמל הכוכב, והמקומיים מאמינים שהמים הם קדושים, שתייה מהם מתאיבה עם הבריאות. חשוב לי להוסיף שהכוכב הזה, ישנם הטועים וחושבים שזה סמל סיני עתיק. כן, הוא היה בסין בעת העתיקה. אבל שאין שום הוכחה מסין שקושרת אותו לאלפיים שנה אחורה או שלושת אלפים שנה אחורה, ובסין הוא בעצם תיאר את היסודות עץ, מתכת, אדמה, מים ואש, כל, כל אחת מהפינות של המחומש, של הכוכב המחומש. לעומת זאת, אנחנו יודעים ‫שבבבל העתיקה... הסמל מוכר כבר לפני כ-5,000 שנה, ‫משלושת אלפים לפני הספירה, והוא שימש כקמע, ‫אנשים רב, רבים לבשו אותו כקמע, שימש לתפילה, והאמינו שזה סמל עם כוח מגי, כוח כישופי. הוא הופיע באותה צורה גם ביוון העתיקה, כך שההיסטוריה שלו באזור שלנו, היא קדומה יותר, וסביר מאוד שגם המלך שלמה, או אנשים בתקופתו בארץ, אה, נתנו קדושה ומשמעות לסמל הזה. לא ייתכן שזה עבר לידינו ללא השפעה, אני אישית מאמין. ישנה טעות נפוצה, הרבה אנשים חושבים שכשהכוכב המחומש פונה כלפי מעלה זאת פנייה לאל. וכאשר הוא פונה למטה, זאת פנייה לשטן. זאת טעות מאוד מאוד גדולה. התפיסה הזאת החלה בעצם במאה ה-19 על ידי צרפתי נוצרי, מעניין מאוד, עם שם משפחה יהודי, ‫אליבאז לוי שמו, שהיה לא רק נוצרי, אלא כומר נוצרי. עד שהוא התאהב במישהי ועזב את הכנסייה לחיים רגילים. הוא כתב ספרים מיסטיים רבים, ובהם הוא הראשון שטען שהכוכב שפונה מטה הוא כוכב השטן. אין לזה שום משמעות היסטורית עתיקה מזה. זה נכון שאין לנו עדיין ממצאים שמוכיחים את הקשר של הכוכב לשלמה המלך. אבל אנחנו יודעים חד משמעית שבתקופה החשמונאית, 300 לפני הספירה, עד 150 לפני הספירה, זה היה סמלה של ירושלים, וכמו כן אנחנו מוצאים את זה על ידיות רבות של קדים עתיקים מהתקופה החשמונאית, הכוכב ובין הזוויות שלו, כתוב בעברית עתיקה. ירוסלם, ירוסלם, שזה שמה העתיק של ירושלים. ‫ביפן, כקוסם, מחשף, הסיפור פה ביפן הוא שאביו היה אדם מן הישוב, ואגב, חוקרים שונים טוענים שהוא בא מנצר משפחתי שונה. אין לנו מושג באמת מי היה אביו. והאגדה היפנית מספרת שאימו הייתה שועל שהוא רק בחציו אדם. וזאת אחת הסיבות שגם ביפן המודרנית בימינו יש הרבה מאוד ספרים, סרטים, אה, מנגה, אנימציה, אה, שמספרים את סיפור חייו. אני חושב שהסיפור שלו מאוד מעניין, גם בגלל כוכב שלמה, גם בגלל שבספר המסוים הזה, הוא מופיע עם מגן דוד, וייתכן שזה מקשר את התמונה הכוללת שהגיעו לכאן שבטים יהודיים שהשפיעו מאוד על התרבות, וייתכן שמשפחות מסוימות שמרו על התרבות. אני ארחיב מעט בנושא. לפני שבנו את העיר קיוטו, היין, המרכז ביפן היה לא רחוק משם, בנארה, ואז הגיע הבודהיזם ליפן וצבר יותר מדי כורח מה שהפריע למשפחה הקיסרית וגם לדת השינטו, שרצו להתרחק מהבודהיזם בהבנה שכל האלים האלה, שיש להם צורה, הם לא שייכים למקום. בדת השינטו, כמו בדת היהודית, האל קיים בכול ואין לו צורה. במקדשי שינטו אין פסלים, אין אלים בתוך המקדש, רק מגזרות נייר שמקשטות ומקדשות את המקום. גם הארכיטקטורה מאוד דומה לארכיטקטורה של בית המקדש שלנו, שוטפים את הידיים בכניסה למקדש, במקדשים עתיקים יותר, עושה רושם שהיו בתי מקווה בכניסה וכן הלאה. ‫הסיפור מאוד רחב, אבל ייתכן. וכשעברו להיין, אחת מהעבודות של ה... ‫קוסמים של המומחים, ביניהם, האדם בו אנחנו מדברים היום, היה תכנון העיר, בחירת כיוונים נכונים שהאל יכול להיכנס בנוחות לעיר, בצורה שהעיר לא תיפגע. ישנם הטוענים, אני לא ארכיטקט ולא מתכנן ערים, אין לי מושג, אבל ישנם רבים הטוענים שהארכיטקטורה המקורית, של היין הייתה מקבילה לארכיטקטורה של ירושלים העתיקה.